שימי פה מקח, רוני, מה נשים? בוא אבא. את היד של אבא שם. אויה, אבא, אויה. אויה, הנה אויה. בוא ננגב, זוזי. די. די, הנה והנה, נהדר. יאללה. די. יש גם תירס עם הפטריות מי שרוצה. יכול לשים לכם את רוצה? את רוצה? את רוצה את השניצל ואת התירס והפטריות? נאי נאי נאי, קחי נאי נאי ביס. אבא. פה? גם לי, אבא, לי בטוחית, אין לי מקום. חם שירה, רגע, חם. שים לי בטוחית, אין לי מקום. לא, את רוצה גם קצת מזה? מאלף? זה מדהים, אני אוהב אותי. באמת? לא, את יכולה גם רק תירס. לא, אחרי זה תקבלי את השניצל תירס שלך, אל תדאגי. נשים לך פה, רינל. אבא, אני אגיד לך עם עדיין. רוצה גם פה, נשים לך פה. יאללה, רון, שמתי לך. רוצה כפית לזה או משהו? שאת מסתדרת עם זה? כפית, אני לא יכולה לאכול ביד. לא, פטריות מדהימות מהלפות. לא, את לא רוצה קצת שאני לך? מה, למה לא? זה מלא. אני יכול לשים לך בצלחת שלך ותתמי. לא. עליי. תודה. הנה, פה. לא. חם. לא, תראי. רגע, הבנתי, קחי. תראי. מה, נו? שירה. אויה. כן. אויה. רגע, אויה, תראי מה עשית פה. שנייה. רגע, בנוע, זה עוד לא מוכן, דקה זה יהיה מוכן. בבקשה, אני אומר שזה תכף יהיה מוכן. די. עוד כמה רגעים. מה עם הפסטה פה לא סיימת? קחי. אבא. אבא. קחי עכשיו פסטה. מה, נפל? יאללה, שירה. לא צריך להנדס עכשיו את כל העולם. מה? קחי, יאללה, תאכלי הממה. פה גדול. שירה, פה גדול. תראי. עכשיו לא רוצה. אבל אני אסתכל שתי פעמים. שמתי פסטה בינתיים. הנה.
רגע. שניצל. הדרן מוכן. בננה מוכן. דקה. רק נראה אם הוא מוכן. אני עכשיו הסתכלתי, נו, הוא עוד לא היה מוכן. אבל אולי הוא עכשיו מוכן. אני אבדוק עכשיו. אבל מה עם הפסטה פה? לחתוך לך את זה בתוך זה או שלא להזיז את הפסטה? להזיז. לא רוצה את הפסטה? נועה? הגמלים רעש ואומה והצוננים ויצא למלחמה לה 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 לה. נועה, אני שם בצלחת הזאת, בסדר? ידיים, רגע שירה. שירה, אתה פותח. די. הנה בוא נגב. תביא פפה. רגע. נאי. לנגב פה. תזיז את היד. לא צריך לצאת. קחי. שיבולי קטן. מה שומע? לא, זה לא עכשיו. לא, היא רוצה לצאת. את רוצה לצאת? אמא, אני לא מאמינה מה הכינו. אמא, יש פטריות. יש תירש. יש ניצל, פסטה. פטריות. מי הכין את כל זה? מה המתוקה שלי? מה? תראי לי מה יש פה. מה אתה פותח, לא? וואו. אני רוצה לטעום את הפטריה. Don't say salty, okay? Don't say salty. רגע, היא סיימה לאכול? לא, למה? שלך רוצה. אבל היא לא רוצה. רוצה לצאת? יא. שלום לילד שלי, שלום. אוי, רגע, ידיים מלוכלכות. הנה, אני מוציאה אותך, אנחנו יוצאות. איך היה היום בגן? אילנה בננה. ואיך היה היום עם ציפי? ועם כוחי? ועם אסתי? פיפי. עם פיפי. ציפי. ועם אסתי? כן. ועם החברים שלך בגן, מי היה היום בגן? הייתה נועה? והייתה נועם? והייתה יובל? יאלי. והיה גפן? כמה שאת אמרת בהתחלה? היו. נכון. הייתה גפן? לא, אין. והייתה אמילי?
לנו. והייתה בוא, שירה. תוצאה. יש לנו. לא, תודה.